אין לך חוש הומור. שום דבר. תקשיב טוב, מה שאנחנו עושים פה זה אירוע היסטורי. ויש לנו פה תוכניות מפה להודעה חדשה. וכולנו נרתעים ונרגשים, יש לנו תוכניות. צלם אותי בעוד 3 חודשים. ככה שככל שהרעיון יותר משוגע, יש לו יותר פוטנציאל לפתרון מעניין ומקום. ההרצאה שאני הולך להעביר לכם היום, זה לא בדיוק הרצאה, זה יותר סיפורים וצ'יזבטים, אבל זה בנוי כמו הרצאה. איך הצוות יעבוד, מה היינו מעיטים לעשות, הכסף לא מעניין אותנו כרגע. זה לא השיקול. השיקול הוא באמת מה אנחנו צריכים בכפרי הנוער שלנו, לא אצלי בחדר, לא אצלי בכיס, בכפר. כל צוות בתחום שהוא יבחר, כל צוות ברעיונות שהוא יעשה. מה שאני הולך להראות לכם עכשיו זה איך מעלים רעיון. השיטה שאנחנו נדבר עליה היום זה ציור מוחות. כל אחד, אם ילמד את השיטה, גם מי שמתקשה באופן טבעי לעלות רעיונות, אם הוא יעבוד בשיטה הזאת, בצוות, תהיה תוצאה. כל בעיה ניתנת בציור מוחות. הכוונה שאנחנו נעלה רעיונות. התועלת הגדולה ביותר תהיה בשלבים המוקדמים. כמה שעושים את זה יותר מוקדם, יש יותר אפשרויות. אותו דבר, אם אתם יכולים לעשות ספסל, כמה שתחליטו שזה לא יהיה ספסל ל4 רגליים, מושב וגל, ותתחילו לסייר מוחות איך זה יהיה, ואני מאוד אשמח אם אף צוות לא יעשה ספסל, אני מביא את הספסל לתור דוגמה, הגדרתי את הבעיה. ברגע שהגדרתי את הבעיה, אפשר להסתער עליה. איך עושים את זה? בתוך הצוותים שלכם, אחד הופך להיות הרכז. מישהו צריך לרכז את הקבוצה, כי אחרת תהיה אנרכיה, וכל מה שעולה לאוויר נדבק לדף. תפקיד הרכז הוא להציג את הבעיה. כל רעיון נרשם. לא שופטים רעיון. לא אומרים, זה לא יעבוד. לא אומרים, לא, זה לא אומר. רושמים את הרעיונות. אולי הרעיון הראשון לא היה לגמרי חכם. הרעיון השני יהיה יותר חכם, השלישי יהיה עוד יותר חכם. אז מותר לבנות, אנחנו באותו צוות. אנחנו רוצים לעזור אחד לשני, אז אנחנו בונים על הרעיון של הקודם. זאת אומרת, מותר להוסיף על הרעיון, ומותר שהרעיון יהיה כמה שיותר משוגע וכמה שיותר מרחיק לכת. קטע של ציור מוחות צריך לקחת 20 דקות. כל הזמן לייצר כמה שיותר, ולשפר כל הזמן. רישום, העלאת הרעיונות, הגדרה של הבעיה, אחד רושם רעיון א', שני רושם רעיון ב'. אחר כך לוקחים את כל הרעיונות האלה, מרכזים אותם על דף מרכזי. מה שלא יהיה, יש לכם שבועיים, ניסיונות, דגמים, ציורים, ונייר, ודגם. והדגם יכול להיות מעץ, מחוט ברזל, מחיימר, מפלסטלינה, מפימו, מעלים, ממקלות של ארטיקים, מניירות כסף, דברים שהתפתחו לרעיון. ואחר כך נותר לנו עוד חודש לבצע אותו. איך? בסוף השיעור הבא יש לכם תוכנית רעיונית של מה הצוות רוצה לעשות. ככה שככל שהרעיון יותר משוגע, יש לו יותר פוטנציאל לפתרון מעניין ומקורי.